הסבא של הסבא של הסבא שלי. הוא היה בגובה הזה עם רק עין אחד. הוא היה שודד ים, פיראטי. שם שלו היה לונג ג'ון מוישה סילברברג. אבל אל תדאג, הוא מת מזמן, מזמן. ברגע מיד שלו הלך לדור לדור. ואני קיבלתי זה לפני כמה שנים, ואני חשבתי, מה אני עושה עם רגל מיד? יש לי שני רגליים טובים, אני מקווה את הסוף החיים שלי. הלכתי למטבח, שתיתי כמה בירות, אני אנגלי, פעמון, שתיתי קפה, אפילו הצפצפה זה מבחור שעקו מהוואי, וזה מגב, או באנגלית, בוט, תגיד לי כל ביחד, בוט! בוט! יפה. והנה, זו מוזיקה חדשה לגמרי, טכנו בוט. אולי עוד שבועיים אני אהיה באמצע שלי עם הטכנו בוט שלי. אם אני עובר ככה, תעשה לי ביט ביט פעמיים. שני ידיים, באמצע. כן. ביט ביט. עוד אחד? יפה. רק פעמיים. איך תעשה גם את האחר? מוזיקה של הרגע מייץ. תודה רבה! יאיי!